קצרה. הערה אחת קצרה לכל אחד. שי, הדגים והמצודה, איזו מילה יפה, והשבת. אז תלמוד זה נחמד, אבל הדוגמה הזו לא טובה לקהל חילוני. בינינו חילול השבת הוא לא היום בנורא. אבל אם הוא היה פורס רשת שהורגת אנשים וגם מעלה תינוק ולא יודע על התינוק, אז היינו קצת צריכים לחשוב מה נכון כאן. כן? אנחנו לקחת עבירה שהיא בעינינו לא, אנחנו לא חשים את הדבר היום והנורא שהוא עשה. לג'ודי, אני לא בטוח שמתאים להכיל את כלל הפרשנות המצמצמת שאני מאוד אוהב אותו על סייגים. כי הרציונל שלו הוא לא שלא יהיה משפט פלילי. אפשר לבטל את חוק העונשין. הרציונל שלו זה הזרה הוגנת לפרט. והזרה באה לידי ביטוי בעיקר בהגדרת האיסור, בעיקר היסוד העובדתי, בעיקר ההתנהגות. אפשר לבוא ולהגיד גם justification, כשהוא מדריך אותך להפעיל כוח מגן שזה מוצדק, אבל ככל שתרחיב עם הכלל הזה, תפחת ההצדקה של הסייג, בסוף הוא לא יהיה מוצדק. עכשיו, יורם, מאמר ש... גם קראתי את המאמר לאחרונה, זה כמובן מרתק כמו תמיד, אבל אני לא כל כך מבין על מה אתה כאן מלין, כי חוק העונשין שלנו הוא היום ונורא. מחר יבואו, יהיה נס ויחליפו אותו בחוק טוב, יותר טוב מעכשיו. ואז התברר לנו שחברי הכנסת שיזמו את זה, היו להם מניעים שליליים. אז מה, אתה תבקש חזרה את החוק המנדטורי המפגר? היחס... היחס של בית המשפט לסייגים הוא היום ונורא, היום ונורא. יש סייג אחד שבו אולי מתחילים בעזרת המחוקק להבין שזה לא פטור של חסד, זה אולי צידוק, שיש סיבות לצידוק הזה. הנוסחה הזו של שהכוח לא נדרשת פרופורציה מלאה, רק שהוא לא יהיה בלתי סביר בעליל, גם אם היא הייתה ממניעים שליליים, היא נוסחה מצוינת. היא בדיוק מה שמסביר למה אישה בסכנת אונס מוצדק שהיא תפעיל כוח מגן. לא נדרשת פרופורציה מלאה, בדיוק בגלל שאתה הצד הצודק. יש לך האוטונומיה שלך, האשמה של התוקף, הסדר החברתי-משפטי. זה מצוין. אז עשו את זה מסיבות רעות. מה לעשות? העולם הוא רע.